הולך להר הבית. זה תורף העניין וזה נקודת המלחמה. אנחנו ננצח שם. אתה לוחם של הר הבית, אחי. אתה לוחם של הר הבית. מבחינתי, שזה שאתה הולך להר הבית, זה הניצחון שלנו, אחי. כי כל בית, אחי, מבחינתי, תפיץ את ההקלטה הזאת. כל בית שאנחנו נכנסים בעזה, כל בית, אחי, של מחד ג'בלי, של נפד ג'בלי, של מגד ג'בלי, אחי, איפה אנחנו מסתובבים, אחי? יש תמונה אחת, אחי. יש תמונה של אלקצה, של השיקוץ. לא סתם קוראים לזה אלקצה, זה שיקוץ. של השיקוץ שלהם, שהם רוצים אותו. והם לא מרפים ולא נחים, אחי, והם מזכירים לנו. באמת, כל בית מזכיר לי למה אני נלחם, למה אנחנו נלחמים פה. אני רוצה קצת לשתף אתכם באיזשהו פתק שראיתי בתוך בית של מחבל נוח'בה באלבוריג'. זה התמונת הקרב שלהם. הם רוצים להגיע לפה עם המסגד ופה זה הנשקים. וזה התמונת הניצחון שלנו, זה שאנחנו עומדים פה עם המדים שלנו ואנחנו נלחמים על הבית שלנו, וככל שיותר ויותר חיילים יבואו למקום הזה ויתחברו אל הלב, אז זה התמונת הניצחון היותר גדולה של עם ישראל. חברנו הטוב הרן שרביט חקוק לי פה, היה לו איזה דיבור שאומר שאיפה שהם הולכים בעזה, כל בית מזכיר להם למה הם נלחמים. כשהוא רואה את בית המקדש והוא רואה את הר הבית, וזה נותן לו את העצומות וכוח. הוא חיזק אותי גם, זאת אומרת, אלישה, שאתם ישיבת הר הבית, אתם טפטפים וזה, ככה יש לי רצון גם להיות איתכם, וזכיתי, ברוך השם, בכוח שלכם ושל בית המקדש, להגיע לפה ולהתפלל. כשתיפול עזה, תבוא הגאולה ויבנה בית המקדש. קודם כל צריך להבין שאנחנו נמצאים ברגעים היסטוריים, רגעים גדולים, להבין שהחיילים שלנו, המנהיגים, גם שלא תמיד זה נראה משהו כמו שאנחנו רוצים, אנו רוצים אחרת, צריך להבין שקוראים פה דברים עצומים. כלומר שהיום, שהאויבים שלנו יודעים, לפעמים מזכירים לנו במה הכל תלוי, מה הלב של הכל, מה השורש של הכל, אז הם מקדשים מלחמה עליו, למרות שבאמת אין להם שום שייכות למקום הזה. אבל הם מבינים, בין במודע ובין שלא במודע, שהכל הכל תלוי בנקודה הזאת. ובדיוק הראל, כמו שהזכרנו, עלה על הנקודה הזאת, הבין אותה, ואנחנו היום התפקיד שלנו באמת להד את הנקודה המתחת הזאת בציבור, להורד את הציבור לבוא למקום הקדוש הזה, בטהרה, כהלכה, לעלות, לדרוש, לכתוף. לדרוש הראל, לדרוש מקדש. אני רואה בישיבה שלכם, בישיבת הר הבית, ממש גאולה. כי אני, כמו שאמרתי, אני עולה 37 שנים, ואני מאוד מקווה למקום, אבל שיבואו אנשים כמוכם, שבפנימיות כיסופים בקרבת אלוקים ומקדש מתוך רצון לדבוק בהשם ולדבוק בשכינה, זה החידוש של השנים האחרונות שהוא מאוד מרגש ונפלא בעיניי. ורק כשזה קרה, אל תתחילו להפשיע תפילות כבר הבית. פעם ראשונה התפללתי, תפילה בלחץ. וגם חזרת השעת, וגם במקום אמן, ברוך שם עוד מלכותו, לעולם ועד. כמו שצריך, כמו שהיה בבית המקדש. 50 שנה, אולי, אבל לא זכיתי לתפילה כמו שצריך.